ולהיערך לקראת הבאות, אלה שידורי התעמולה שנקלטים שם בתדרי הטלוויזיה המקומית של חמאס. דובר חמאס בעזה, שמעט בלשונו, סיפק חומר גלם לקטע הבא. لا احنا بنقود شعبنا الى الموت اقصد الى المواجهه في مواجهه الانسان. احنا بنقود شعبنا الى الموت شعبنا الى الموت. אבל כוכב תשדירי התעמולה האלה הוא ח'אלד משעל. נאומו בשבוע שעבר שוכתב ונערך מחדש ברוח הביקורת על כך שהוא מנהל את מלחמתו הפרטית בישראל עם לונות יוקרה. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أريد أن أشكر فريق المطبخ العامل في هذا الفندق، ولأولئك الذين سيستشهدوا أثناء العيد أقول لهم عيد سعيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. גם בתחנות הרדיו ניסיונות לדכא את המוטיבציה של הארגון לתומכיו. اعتقدتم أنكم جاهزون ولكن لهذه القوة لم تستعدوا. إذا كنت من أفراد حماس أحسن لك أن تهرب. שלל מסרי התעמולה של חמאס אגב מכוונים רק אלינו, בישראל. בעיניהם זה כנראה מספיק כדי שהתושב בעזה יהיה מרוצה.